היי, שמי רותם ממרכז בלנסה. היום אני אדבר על המהות העמוקה ביותר של ניהול שדוגל בגמישות, בשקיפות, ביחסי גומלין, בשיתוף פעולה וכמובן בתגובה לשינויים. בעולם המטורף שלנו היום, שכל הזמן משתנה, כמעט כל חברה מצהירה שיש לה את היכולת להגיב בצורה מהירה ומיטבית לשינויים. לפני שנגיב לשינוי במהירות, וביעילות, אנחנו חייבים להבין מה זה בעצם אומר, מהו שינוי. וכדי להבין את השינוי לעומק, אנחנו חייבים להתמסר לתפיסה ולהבנה ששינוי הוא תנועה, ותנועה היא מהות החיים. כלומר, השינוי הוא החיים, הוא חלק בלתי נפרד מהם, אי אפשר לוותר עליו, אי אפשר להיפרד ממנו, ולכן אנחנו צריכים לאמץ אותו, ולתרגל את הדרכים להגיב אליו ולהשתמש בו. לא משנה כמה טוב נתכנן, כמה יסודי יהיה הבקלוג שלנו, כמה מעולה תהיה התוכנית עבודה והחוזה שיצרנו עם הלקוח שלנו, כל הזמן יהיו שינויים. גם בצוות עלולים להיות שינויים. שינויים יקרו כל הזמן. ואיך נוכל להתמודד איתם? בצורה שלא תפגע לא בעבודה ולא במוצר ולא ביחסי העבודה. אוקיי, אז מכיוון שאמרנו ששינוי זה תנועה, ותנועה היא מהות החיים שלנו, המהות של כל מה שקורה, של הנשימה, של כל תהליך שקורה בעולם, של כל תהליך שקורה בעבודה, של כל תהליך שקורה לנו, אז בשביל להבין תנועה, אנחנו חייבים להשתמש בגוף, והדרך הראשונית והעמוקה ביותר להבין מהו שינוי, היא שימוש בגוף. כשהייתם תינוקות וכשהייתם פעוטות, לפני שהתחלתם לדבר, כולנו ידענו איך להבין, איך לתפוס ואיך להפנים דברים רק באמצעות החוויה התנועתית, בלי לתת למילים, בלי מושגים ובלי שמות. ולכן גם היום כמבוגרים, הדרך האמיתית להבין, להפנים ולהטמיע היא דרך הגוף, דרך החוויה התנועתית הגופנית. וזה בעצם מה שאנחנו עושים בבלנסה. שיטת בלנסה היא בעצם כלי ייחודי עבור מנהלים לזהות תבניות שחוזרות בהתנהלות השוטפת, בתהליכים של קבלת החלטות, צי לקוח, בחירת אסטרטגיות וכן הלאה. בעזרת תרגול גופני, פשוט מאוד, אבל מעמיק, המנהל מקבל כלים שעוזרים לו לנתח את התבניות שהוא זיהה ולהבין אם הן משרתות אותו ואת העבודה. ואת תהליכי העבודה באופן מיטבי, באופן שעוזר לו, שמקדם אותו, ואז בעזרת הכלים הנוספים שהוא רוכש בתרגול של בלנסה, הוא יכול לבחור אם הוא רוצה להעצים את ההתנהלות הזאת, את התבניות החוזרות האלה, או שהוא רוצה להחליף אותם ולשנות אותם לתבניות שישרתו אותו טוב יותר. למה התרגול הזה, ההבנה דרך החוויה הגופנית, כל כך חשובה? עבורי כמנהלת, כשאני רוצה להיות מאוד מאוד ברורה במסרים שאני מעבירה גם ללקוח וגם לעובדים שלי, אני חייבת לפשט את המסר שאני רוצה להעביר למהות שלו. אני חייבת להבין מה אני בעצם רוצה, אני חייבת להבין מה אני בעצם אומרת. רק כשאני אבין את המהות האמיתית של מה שאני מבקשת, אני אוכל להעביר מסר ברור גם לעובדים וגם ללקוח וגם למנהלים אחרים בחברה, לקולגות שלי. תודה שהייתם איתי. אם אתם רוצים ללמוד עוד על גישת בלנסה ולהבין יותר טוב איך להשתמש בגוף שלכם ככלי עבודה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, לשאול שאלות, אשמח לענות. אתם יכולים להיכנס לעמוד שלנו בפייסבוק או לאתר שלנו. תודה רבה ונתראה בפוסט הבא.